חד פעם. זה משהו חזק. משהו טוב. אבא שלך לא תשתה. ספיחה זה שעל המיקרוגל כוסות. ממש קצת, יו. רק מיקרוגל. ממש טעים, תנסה את זה. אין לנו כוח לסחוב אותו. זה היה קצת. מה לא? טוב, יאללה, עד הכוס הראשון. קבס היינו, זה טוב, זה טוב. זה דבר, אני אומר לך 150 שקל טוב. זה נראה משהו. כחוד עכשיו קוראים את זה? אפשר כל זה? אני לא שותה, אני... בואו נהיה בדברו. איפה ציון? ססן איפה ציון? ברוך אתה אדוני אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כל כוס זה 40 שקל. כל כוס אתם שותים זה 40 שקל.